אדון שמיט, צ'נסלר, נו, תסלחו לי רבותיי, אני באתי מן המחתרת הלוחמת, אני לא מפחד מפני אף אחד, אני אומר לו את האמת בפניו, אין לי שום סיבה לפחד, אנחנו ראינו את המוות לעינינו כל יום. אז כשהוא אומר דברים כאלה אני לא אשיב לו? אינני יודע מה שקרה עם עמי, אינני יודע מה שקרה עם משפחתי, אינני יודע מה שקרה עם אחותיכם ואחיכם. מה, אינני יודע? הוא אחרי כל אלה יאמר לנו תקימו מדינה פלסטינית? כלומר תעמידו את 3.5 מיליון היהודים בארץ ישראל בסכנת מוות וכיליון? ואני לא אשיב לו? לא שיבותי לו כמו שצריך. ידידי, אני לא מוותר אפילו על מילה אחת ממה שאמרתי, ואם יש כמה יפי נפש שככה יכלו לעקם את האף שלהם, יהיה להם אף עקום.